היי חבר'ה, שלום, עודד שובל, אלבריה פורקס, בעקבות בקשה של, שוב, וידאו כבקשתך, ביקשו מעט הסברים על הנושא של זולו. כשאתם ניגשים לאתר של זולו, zulotrade.com, הדבר הראשון שאתם ניגשים לבדוק, ואם אתם רוצים להתחבר לחשבון מסוים על מנת ליהנות מהטריידים שלו, אתם ניגשים לסעיף שנקרא ביצועים. שימו לב שכרגע, נכון להיום, תאריך 22/4/2011, נמצא דווקא בחור מישראל, בחור או בחורה מישראל. אבל בואו נסתכל באמת, האם יש סיבות שהמערכת הזאת שקוראים לה Success System, יש סיבה שהיא במקום הראשון. אתם רואים שהרווחים וההפסדים נמדדים פה בפיפסים, תמיד בפיפסים. לבחור או לבחורה היה רווח של 31 אלף פיפס, אבל drawdown, הפסד של 28 אלף פיפס. את צריך לקבל את הדברים בפרספקטיבה, כי זה לא דבר טוב. למה? זולו טרייד, על מנת לעלות ולהידגם במערכת שלהם ולהתחיל להופיע פה ברשימות, דורשת מינימום של 30 פיפס. והרבה פעמים אנחנו, או סוחרים שרוצים להידגם, מיד מכניסים איזה 30 פיפס, 30 טריידים מהירים, לונגים, שורטים, ואם הם תפסו גל טוב, אז הם מיד יכולים לעלות בדירוג תוך 24 שעות, ולהופיע כספק איתותים עם התמונה ועם השם. זה שלב ראשון. אז יש הרבה שבאמת עושים את זה, ופותחים מכה של טריידים מיידית, במקום לעלות בצורה מסודרת, על מנת לעלות מהר מאוד בדירוג ושיראו אותם. הרצון באמת לפעול מהיר. ולכן תמיד צריך לבדוק את הנושא של הדרודאון. אתם יכולים לראות שיש פה ספק שהרוויח 27,000 פיפס, והוא היה בשלב מסוים בהפסד של 5,000 פיפס, או ספק שהיה עם 57,000 פיפס רווח, אבל בשלב מסוים היה בהפסד של 42,000 פיפס. זה דבר ראשון שכדאי לנו לבחון, לפני שאנחנו נכנסים ממש ממש לפרטים של איכות הספק, לפני שאנחנו ממהרים לחבר את חשבון המסחר שלנו על מנת לקבל טריידים מהספק הזה. אז זה שלב ראשון ואנחנו מיד ממשיכים. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. דבר נוסף שאתם רוצים לבדוק זה האם ספק האיתותים מחובר עם כסף אמיתי או עם חשבון דמו. כמו שאתם רואים, הספק הזה לא מחובר עם כסף אמיתי, והספק הזה כן מחובר עם כסף אמיתי. אני חושב שיש חשיבות לעובדה שהספק מסכן גם את הכסף האישי שלו על הטריידים ללא קשר למינוף. אבל חשוב לראות שכן מחובר פה כסף אמיתי, והוא מסכן כסף אמיתי שלו במסחר עצמו. דבר נוסף שכדאי לכם לבדוק זה את ההיסטוריה של הסוחר הזה. יש הרבה שעל מנת לעלות בזולו, כפי שציינתי, מנסים הרבה פעמים לפתוח כמות גדולה של טריידים ולהגיד, אם תפסנו איזה גל טוב באותו יום של מסחר, יכולים לעשות פה אלפי פיפסים. ואם לא הלך, מקסימום, נעשה אחד חדש. אתם רואים לדוגמה שהספק הזה, ה-FXNR1, הרוויח 30,000 פיפס, וכרגע יש לו פוזיציות פתוחות עם 645 פיפס. אתם מבינים שהוא סוחר מאוד אגרסיבי, עם המון המון טריידים, שזה לא בהכרח טוב, אבל תראו את ההיסטוריה שלו. הוא מופיע בעוד אין ספור שמות, שיכול להיות חלק מהם טובים יותר, טובים פחות. זולו זוכרת לכם בדרך כלל את ההיסטוריה שלכם. לכן תנסו לחפש ספק שאין לו היסטוריה, נקרא לזה שלילית, כי מבחינתכם זו היסטוריה שלילית. ספק טוב אין לו סיבה לפתוח את עצמו בכל מיני שמות שונים ואחרים, על מנת לנסות לעשות בדירוג, ופה אנשים די תמימים והם לא מבינים את זה. לכן פה זה, העובדה שהוא מורווח 30,000 פיפס, זה אומר שהוא פתח המון טריידים, ואתם יכולים לראות את כמות הטריידים שהוא פותח, ולא בהכרח טובים, הוא פשוט עלה פה אולי על איזה גל. דבר נוסף שאתם רוצים לבדוק, כמה עוקבים פעילים יש אחריו. אחרי הספק הזה, זה כמות העוקבים שיש אחריו, ועם כל הכבוד ל-30,000 פיפס שהוא מציג, בסך הכל העוקב שמורווח הכי הרבה כסף מורווח 91 פיפס. וזה בהחלט לא טוב. אם ניקח לדוגמה ספק איתותים שמחובר עם כסף אמיתי, והוא לא מדורג ראשון מן הסתם, וזה לא קשור, תראו חבר'ה שמדורגים למטה למטה, אבל יש להם ביצועים נפלאים. אותם אתם צריכים לחפש. לא אנשים שחוזרים על עצמם אין ספור פעמים, כמו הבחור הזה, אתם תראו את התמונה שלו הרבה פעמים, 50,000 פיפס רווח, אבל עם 37,000 פיפס דרודאון, והוא כמובן לא מסכן את הכסף האמיתי שלו. דוגמה לסוחר שכדאי לקחת כדוגמה לרפרנס, אנחנו נסתכל שנייה על הפורקס טכנו. שוב, אל תראו בזה שום המלצה.
פורקס טכנו מורווח 4,600 פיפס, אבל ההפסד הכי גדול שלו היה 99 פיפס. הוא די ותיק במערכת, זה מאוד חשוב לראות את הוותק, כמה שבועות אנחנו נמצאים במערכת, וכמה עוקבים יש אחרינו. יש אחריו לא מעט עוקבים. אם נסתכל על פורקס טכנו, אתם תראו שיחסית הוא עובד בצורה נקייה, אין לו יותר מדי היסטוריה שלילית. הוא מופיע באמת בעוד פורקס טכנו אחד, שהוא גם לא רע בכלל, אוקיי? ומבחינת העוקבים הפעילים שלו, אתם רואים שיש לו המון עוקבים פעילים שמורווחים מאוד מאוד יפה. בסך הכל. מכל מיני חברות. אז זה נקרא ספק יציב, שהוא לא משתולל. אתם צריכים, חשוב לעבור אחרי היסטוריית מסחר, ולראות כמה פוזיציות פתוחות יש לו בכל רגע נתון. כאן אין לו הרבה פוזיציות פתוחות. סך הכל, עובד די רגוע, די בשקט. דבר נוסף, ושמעיד על הספק הזה, זה כמה כסף עוקב יש אחריו. אתם רואים שאחרי הבחור הזה, או בחורה, יש 7 מיליון דולר בכסף של חשבונות שעוקבים אחריו, בכסף אמיתי. יכול להיות שבנוסף יש עוד הרבה שנמצאים בחשבון דמו. לכן, אין שום סיבה, שום סיבה, למיקום של הספק הזה, או הספק הזה, במקומות הראשונים, ופשוט זולו מדרג את זה, לא יודע מה האלגוריתם שלהם לדירוג, חלק מזה זה ותק, ללא ספק ותק, אבל לראות דרודאון כזה בחשבון, זה קטסטרופה. ואם נסתכל כמה מורווחים על ה-31,000 פיפס, הלקוחות שלו, העוקבים הפעילים, אתם רואים שבסך הכל פרוטות, פרוטות. למרות הוותק, למרות לכאורה תצוגה של 30,000 פיפס רווח, אנחנו רואים פה בסך הכל רווח זעום, ושהוא הופיע בעוד כל מיני שמות, וכדאי להסתכל מה השמות האלה עשו, להתחבר אליהם ולראות מה היה הביצועים שלהם וכמה עוקבים יש עליו, ומה היה הדרודאון של העוקב הזה, ובואו נראה כמה עוקבים על זה. אין בכלל בכלל עוקבים פעילים, סימן שהוא לא מקדם את זה, כן? יותר מדי. שוב, אני לא שולל, יכול להיות שמהנקודת זמן הזאת הבחור יתחיל או הבחורה יתחילו להפגין ביצועים יפים, אבל בואו תסכנו גם כסף אמיתי שלכם, כן? תסכנו גם כסף אמיתי שלכם. לכן באופן טבעי, סוחרים כאלה לא נשארים ברשימה הזאת, ברשימה למעלה, להרבה זמן. בסופו של דבר, מה שחשוב זה לחפש את הסוחרים המסודרים יותר. אתם רואים, פורקס טכנו ראינו שהוא מופיע בשתי פעמים, ובשתיהם הוא עובד יפה מאוד. בשתיהם הוא עובד יפה מאוד. אתם רואים, אני שוב, אל תראו בזה שום המלצה. אתם רואים, בסך הכל עוקבים רווחיים מאוד. יכול להיות שיהיה לו תקופות לא טובות, ושנראה ירידה בביצועים, אבל בסך הכל לאורך זמן אתם רואים ביצועים בסך הכל יציבים. להתחבר למערכת זולו, אתם יכולים בקלות פשוט לבקש להוסיף לתיק שלכם את החיבור לחשבון הזה, אם זה חשבון אמיתי או חשבון פעיל, חשבון דמו או חשבון פעיל, לציין באיזה חברה אתם עובדים, ו... אם לדוגמה הזאת אני אקח סתם לשם הדוגמה Go Forex, לציין את שם החשבון וכדומה. אבל ככה אתם צריכים להסתכל על הביצועים. לא להסתכל על מקום ראשון, מקום שני. זה לא נכון. זה לא נכון. להסתכל על הדרודאון, להסתכל על להגיע ל-100% ביצועים, זה לא בעיה. פשוט אל תסגרו טרדים בהפסד. ואם סוף סוף השוק הלך איתכם, אתם גם תציגו רווחים. אז זה לא נכון לעבוד ככה. צריך להראות דרודאון סביר, הגיוני, רווח סביר, לא 50,000 פיפס ולא 60,000 פיפס, אבל אם הגעת לזה עם כמות טריידים הגיונית, שלא פתחת בכמות אדירה טריידים על מנת לעלות בדירוג, כמות טריידים הגיונית, ואתה עולה בדירוג בצורה יפה, עם דרודאון סביר, ואתה עובד בצורה סיסטמטית, אז בהחלט זה סוחר שכדאי אולי לבחון ולהסתכל אליו. מאוד חשוב גם לראות את ההיסטוריה של הסוחר. אם אני אלך לפורקסטאר לדוגמה, מורווח 35,000 פיפס, 53 שבועות, אבל הגיע ל-6,000 פיפס דרודאון, אם נסתכל על ההיסטוריה שלו, צריך להסתכל אם הייתה לו היסטוריה שלילית. במקרה הזה אתם רואים שלא הייתה לו פה היסטוריה. זה החשבון שלו, ועל זה הוא עובד. מי שרוצה להתחבר, שיתחבר. כמה עוקבים פעילים יש לו? יש לו, אבל הם לא מרווחים כמעט בכלל כסף. אולי אפילו מופסדים. אז זה לא מרשים הרווחים האלה. אנשים לא טיפשים. אתם צריכים ללכת לבדוק למי להתחבר, לא על בסיס המיקום שלו ועל בסיס הדירוג שלו, אלא על בסיס הביצועים שלו, לעקוב אחרי אופי הטריידים שלו, איך הוא עובד, כמה טריידים בו זמנית הוא פתוח,
מה הדרודאון שלו, האם הוא מסכן כסף אמיתי או לא מסכן כסף אמיתי. אם הוא עובד עם אקספרט או לא עובד עם אקספרט, זה כבר לא עניין שלכם. כל עוד זה עובד בצורה מסדרת, זה בסדר. אז כאמור, ותק, דרודאון, ביצועים יציבים, לא להרשים עם 100,000 פיפס או על 50,000 פיפס, זה לא עושה רושם, כי אנשים לא טיפשים. אם תיקחו את הסוחר הזה עם 57,000 פיפס רווח ודרודאון כזה קטלני, אתם תראו שהוא מחובר בטח בעוד לא מעט מאוד שמות, הנה גם הוא, שהוא נכשל בהם, ולכן באופן טבעי אין לו עוקבים פעילים. אין לו עוקבים פעילים. מי רוצה להתחבר לחשבון כזה? אז מה אם הוא מופיע בין 10 הראשונים? אז מה? זה לא אומר שום דבר. אז זה לגבי זולו, לאלה שרוצים להתחבר למערכת זולו. מי שרוצה, יש גם מערכת מקבילה של חברה שקוראים לה טריידנסי, מן הסתם חברה ישראלית, שמתחרה בזולו, למרות שהאינטרפס של זולו הרבה יותר ידידותי והרבה יותר יפה. אז זה מעט ככה לגבי זולו. דבר נוסף שכדאי לדעת, שאתם יכולים לחפש בהמון דרכים ספק טוב. אם אתם תלכו, אם עשו משהו חדש מאוד יפה, מסננים של חיפוש, לחפש סוחרים שסוחרים בכסף אמיתי, כן? שהם קיבלו דירוג על ידי הסוחרים, שסוחרים דירגו אותם. אם תראו בתוך כל חשבון, יש לכם את דירוג הסוחרים. אתם יכולים לראות כיצד סוחרים דירגו אותם בעצמם. יש הרבה מקום להערות, פה אנחנו לא רואים את זה, אוקיי? אנחנו לא רואים את זה, אבל יש מקום להערות של סוחרים. אפשר לראות את זה במקום אחר, שזה גם טוב. לא תמיד תראו את הדירוג, אבל לרוב אתם תראו, הנה זה הדירוג. אוקיי, דירוג של סוחרים, אם מרוצים, לא מרוצים, תראו מה כותבים עליהם, גם שווה בדיקה. אז זה בנושא של באמת חיפוש. כשאתם עושים חיפוש בסעיף הביצועים, מאוד יעזור לכם להגיע באמת לסוחר שמתאים לאופי המסחר שלכם. זהו, זה פחות או יותר על זולו טרייד, חבר'ה. שיהיה לכם בהצלחה, שבת שלום וחג שמח.